ערב טוב לכולם. הערב נחוג לעברית מסיבת הפתעה. העברית עדיין אינני יודעת שהמסיבה עומדת להיערך, והיא תיכנס עוד מעט, מלווה במאהב הגדול שלה, אליעזר בן יהודה. הוא יהודי נמוך, אתם יודעים, והיא קצת גבוהה, ככה הוא אוהב אותה, והיא הכל בשבילו. לא מזמן, לפני כמה שנים, הודיעו לבן יהודה בטלפון של מעלה, שהוא זכה באחד הפרסים החשובים מטעם יונסקו, אחד האנשים שתרמו יותר מכל אדם אחר לתרבות העולמית. הוא הצטנע ואמר, אני אולי הבקעתי כמו כדורגלן, אבל מי שניצח זו העברית. אז אבא נזכיר לו מה שהוא אמר לפני למעלה מ-130 שנה. פתאום הנה כמו ברק הבריק לנגד עיניי, ומחשבתי אפה ממעברות שפקה בבלקן למעברות הירדן בארץ ישראל, וכל פני מתמוה שמעתי קורא לי תחיית ישראל ולשונו על אדמת האבות. כשהיה בן יהודה, כשהוא אמר את הדברים האלה, הוא היה אלם צעיר, בן 21 בסך הכל. הוא חלם שכולם ידברו עברית. החלוצים שהתחילו להגיע לארץ ישראל, ואנשי המושבות הוותיקים, והספרדים שהלכו, הלכו בחוצות ירושלים ודיברו עברית יפהפייה. הוא הצליח, כולם דיברו עברית, וכולם המשיכו לדבר עברית. האיכרים והבנקאים והסופרים ובעלי הבסטות. הוא רק שכח דבר אחד, העברית היא כבר לא המאהבת הפרטית שלו, היא של כולם. היא כבר לא כל כך צעירה, אולי לא כל כך יפה, והזמן הותיר בצלקות, הרבה אנשים השאירו בה סימנים. אז הבה נקבל אותו, האיש הנמוך ואהובתו הגבוהה, הכנו להם הפתעה. סליחה, אחי, יש אליך איזה 10 שקל כאילו? קצת מוזיקה? הדי-ג'י נותן בראש משהו פצצות. אולי לפחות משהו לאכול בעברית? כן, כן. תביא לי ספגטי בולונז, שניצל עם קרפלח וחומוס צ'יפ סלט. אז ככה נראית האהובה שלך, אליעזר, אבל אל תפרח, תפתח בצווחות ואל תחגור סק. צא החוצה, קרא עיתונים וספרים, תקשיב לבתי הקפה, תסתובב במחנות הצבא, העברית חיה ובועטת. אמור לה כמה אתה אוהב אותה, אליעזר, אבל אמור לה את זה בשפה שלה. אמור לה שאתה חולה עליה, והיא תענה ותאמר, חולת אהבה אני. אמור לה שאתה מת עליה, והיא תענה ותאמר, עזק המוות אהבה. אמור לה, אחותי קלה, היי לי אם ואחות, ואין, אין עלייך אחותי. ערב טוב, זה תומר מזמן. זה רובי פוזנטל. נורים את זה. תודה רבה. אנחנו רוצים לפתוח בשיר הבלבול. אל תתבלבלו, זה רק שיר. הרצון והיכולת נפגשים בתרנגולת, נפגשים בתרנגולת וביצה. איך לשפוך את הצהוב מבלי לגעת בלבן, מבלי לשבור את הקליפה, צריך היצה. נראית אחרת, מבפנים היא מסנברת, מבפנים היא מאיימת בלי מוצא. הדימוי של הנוצה שבעולם התרנגולת מתהווה תמיד ממה קודם למה. מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מלפניי או מעליי או העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, הוא העומד. מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מלפניי או מעליי או העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. המקור והקרבולת נפרדים ללא יכולת, נפגשים ללא שיבולת של ביטוי. תמיד עשית לי עין כשרציתי מקושקשת, ובלבלתי את החדמון על השינוי. תיאטרון זה באבוע בעולם התעתוע, כשבקלי רותחים המים הכבדים. השריקה של הרותח, הציות של הבורח, לא יכול היה לפקוע בלי מילים. מי שעומד מאחורי ומצדדי ומפני ומעלי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בעובד, הוא העומד. מי
שעומד מאחוריי ומצדדיי, פניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, הוא העומד. צל ובלי השמש, בלי העץ והתנשמת, לא יכול היה לפגוע הבלבול. אלוהים, תקרא לנוח, באמת כבר אין לי כוח, שיכין תיבה ויאללה למבול. מי שעומד מאחורה הוא מצטדק, פנוי ומעלי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בעובד. עומד מאחורי ומצדדיי, פניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. טיקי טיקי הוא העומד. דו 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 דו. אז כמו שאתם כבר רואים, דורי ואני חולקים אהבה כבר הרבה שנים. אנחנו מופיעים קרוב לעשר שנים, אנחנו צריכים לעשות איזו חגיגה קטנה. ואנחנו לא לבד, כולם אוהבים את השפה, והיא מחזירה אהבה, היא לא קנאית, אומרים שאהבה היא עיוורת, יכול להיות, אבל היא בוודאי לא חרשת. ואפשר לספר למה אנחנו אוהבים אותה, ולמה אני אוהב את העברית. כמה עניינים קטנים, למשל, כמה מילים נפלאות בעברית שמספרות את עצמן. למשל, גחלילית, אותה מילה שביאליק המציא, באחד משירי הילדים שלו, מילה יפהפייה, כיסופים. אנחנו מתגעגעים, אבל כיסופים אין להם תחליף. חמוקיים, מילה שמספרת את כל הסיפור האירוטי במילה אחת עגולה. אני אוהב את העברית בזכות משפחות השפות שלה, משפחות השורשים. השורשים האלה שמחברים מילים יחד, למשל מילה חדשה לגמרי, כמו מסרון, אס-אמס, שמתכתבת עם מסורת, תמסור דש, תמסור את הכדור, מסירות הנפש מכל מיני דורות ומקומות, מילה עתיקה, מילים עתיקות וקדושות, כמו משכן או שכינה, שמתכתבות עם מילים יומיומיות, כמו שכן או שכנה ושכונה, וכמו המילה החשובה ביותר בחיינו בימים אלה, משכנתה. אני אוהב את השפה בזכות הפשטות שלה, היכולת לומר דברים מורכבים, רעיונות מורכבים, בכל כך מעט מילים. ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת מעיניי. הלכתי לתנך באנגלית ומצאתי אותו משפט ב-18 מילים בדיוק, ותאמינו לי, זה לא אותו דבר. אני אוהב את השפה בזכות המפגש שלה עם שפות אחרות ועם אומות אחרות לאורך השנים, איך אנחנו קיבלנו כבר בימי התנ״ך, מהפרסים, את פרדס וזמן ודת, ומהארמית, את אבא ואימא ודווקא, מה היינו עושים בלי הארמית, מהיוונית, את הבסיס, את הפרצוף, ועוד מאות מאות רבות של מילים, אופק ולחן מהערבית, ומהיידיש קיבלנו את לפרגן, אבל ממש אין לנו מושג מה לעשות עם המילה הזאת. כי אנחנו עברנו לאורך שנים רבות, דרך 70 אומות, ו-70 לשונות, אבל יש לנו היום אומה אחת ולשון אחת, בצאת ישראל ממצרים. בצאת ישראל מפולניה, גליציה וגם ביאלורוס, ווסמחצה, ווסברנט, ווסרצח, ויקרא שמם ווסווס. בצאת ישראל מברלין, מפראג וגם מבין, שלב שטונדה ביטה לא מפריע, כי כאן זה נהריה. או, הייתי שראתה ותנוס, תיסוב לאחור הערבית, כלים ירקדו גרמנית, ספניולית, כבני צון יחוללו, רוסית ואנגלית, פולנית, ספרדית, אמהרית, פרסית, והכל מדברים עברית. בצאת ישראל מבולגריה, סטנבול וסלוניקי, פיפיטס עם פיניונס,
פיצחו ביספניוליקי. בצאת ישראל ממצרים, עיראקים, סורים, תימנים, ערבית שפת אימם, אבל אוי לאוזניים, זה את זה, הם אינם מבינים. בצאת ישראל ממרוקו, טוניסיה וגם טריפולי, אמר אחד, הלכנו פארס, ענו לו, כפרה עלי, ראיתי שראתה בתנוס, תיסור לאחור הערבית, כלים ירקדו גמנית ספניולית, כי בני צון יחוללו רוסית ואנגלית, פולנית, ספרדית, אמהרית, פרסית, והכל. מדברים עברית. בצאת ישראל מאוקראינה, קפקז וגם מוסקבה, אמרה לשכה, רבותה, עבדה, ענו לה, נייד, נייד. בצאת ישראל מאדיס אבבה, מבצע משה, מעם לועז, נשקו הקיסים את אדמת נטבג, ופצחו בשירה בשפת גאז. גאי, תשרתה בתנוס, תיסוב לאחור הערבית, אלים ירקדו גרמנית, ספניולית, כי בני צון יחוללו רוסית ואנגלית, פולנית, ספרדית, אמהרית, פרסית, והכל. מדברים עברית. מדברים תגיד, אפשר לקבל פה קצת מיזוג בעברית? יש מיזוג? כן? אוקיי. מיזוג גלויות. שני בריטים יוצאים נרגשים ממופע של פול מקארטני ומדונה. Well, John, what do you think? Not too bad, James. I can't agree with you more, John. שני ישראלים יוצאים ממופע של אבי הג'ינג'י במתנס. קסום. ענק. מאמם. מדהים, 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 מדהים. מטמטם. שוס! איך החיים, דורי? אחלה. איך החומוס? אחלה, באחלה. איך הממשלה? סבבה. קול. מגניב. מגניביישן. עשר. חבל על הזמן. חבל לך על כל הזמנים. חבל אז מזמז, חבל על הזמן מזמן מזמן. חבל אז שוקוקר, חבל על הזמן שלי ושלך, כאילו וואו, קצת ריספקט. וכמו בסיפור הצפרדע והשור, ככל שננפח ונתנפח, ההתפוצצות בוא תבוא. היה ערב פיצוץ. תשמע, היא לבשה סמלה פרק. פגז. פצצות לגבות. רסיסים לריסים. מרגמות לפתמות. טילים ברמות על שחבל. לפנים. סוף הדרך. סוף. סופני. קטלני. בית אלמין. קצוות. ושם למעלה, למעלה בשמיים, שבח השבחים, התמצית שבתמצית. אין. אין. פשוט אין. שיר מאוד ותיק שאין, אין עליו. למונטרי. ואם תוכלו לשיר איתי ביחד, אני מאוד אשמח. שורה שאני שר מרמזת על השורה שאתם מצטרפים. I was sitting by the lemon tree. Lemon tree. פתאום נפל עליי הפרי. עליי הפרי. מזל שזה לא הרג אותי. הרג אותי, הרג אותי. פירות כבדים יש ללמון טרי. כן, כן, ללמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי. אני אעזור לכם. היה שם קוף על ראש העץ, על ראש העץ. היה זורק ומיד קופץ, ומיד קופץ, ומיד קופץ. פתאום פגע לי בראש שלי, או בראש שלי, או בראש שלי. פירות כבדים יש ללמון טרי, כן כן ללמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי.
למון טרי, פירות כבדים יש ללמון טרי, זה הפרי שלי וזה בגללי, זה הלמון טרי. I saw a lady, לא ישראלית, לא ישראלית, אמרתי לה משהו באנגלית. Yes, yes, באנגלית. אמרה אליי עברית, דבר עברית, או דבר עברית. פירות כבדים יש ללמון טרי. כן, כן, ללמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי. לסיום השיר אני אבקש אתכם להפך לשנייה קלה לטלפון סלולרי קומי ולעשות איתי ביחד את 1, 2, 3. יפה, 1, 2, 3. תכף נגיע באותו מקצב לסוף השיר, תומר יעזור לנו. היום אני במקום שלי וזה קרה לי בגללי, מזה דורח על כברי, זה הפירות של הלמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי. פירות כבדים יש ללמון טרי. טוב, אנחנו נזכרים היום באנשים יקרים. זה רדיו? זה רדיו? זה רדיו. או? זה רדיו. לא ידעת איך קלעת למטרה, כי עכשיו אנחנו נזכרים בפולי. וזה רדיו. וזה רדיו, ושהלך לעולמו לפני מספר שנים, ושני רעב איתנו, גברי ושייקה, והגששית, גמרי איתנו, הגששית היא אחת, ואי אפשר לתאר את העברית בלעדיה. דורי, האם קראת את האחרון של דוד גרוסמן? מה אני אגיד לך, אני קניטיב אחרי תרם הספיקותי לקוראו. טוב, בשביל זה יש ספריות. נכון. ומה אתה אומר על הוויכוח הסוער בין ביבי נתניהו ליאיר לפיד על מי אמר כמה ולמה? מה אני אומר, אני כבר לא אומר, אבל הם מתעסקים בצ'ופצ'יק של הקומקום. אבל מה תודה? מהבנקים יש לנו נחת. לוקחים אותנו אישית, נותנים לנו את הטיפול הראוי? טיפול מלא, ישראבלוף. הכל ישראבלוף. דורי, האם עשית צעד משמעותי בחייך לאחרונה? בהחלט. אני עברתתי את שמי לעברית איתי. מפדרו לפודרה. וואו. ובחיים בכלל הכל נורמל אצלך? נורמל, מקולקל, טוטל. כלומר? גרושתי הגרושה מגרושיי הראשונים עומדת להינשא עם גרושה הגרוש מגרושתי הגרושה מגרושיי השניים. משפט מחוזי מאוד, דורי. איך החיים בארץ בכללי, במיידי, בשוטף, במצטבר, במעשי? לא משהו. המצב הביטחוני משתפר לרעה, וצפוי לנו אסון מסוג קטסטרופלי. והכלכלה לא טוב? דווקא כאן יש חדשות, יש נצורות, יש פלאי פלאות. למשל. למשל. הלכתי לשוק עם ארנק עור מפלסטיק, לקנות צינור גומי מאלומיניום, ושם פגשתי את מנדלה מוכר ספרים, בהנחה. איזה יופי, ואיך המחירים בשוק? בחיני חינם. אז זה מה שקרה, הגששית לקחה את העם אל הבמה, והחזירה את הבמה אל העם, וכולם אהבו זה את זה, ואפילו נתנה מקום למשורר אלמוני, לשיר את שירו... וכאבו מול הרב סמל הפלוגתי האכזר. הוזי הוזי הוא לא נקי. הרב סמל הפלוגתי, 3 לירות, הכניס אותי. הוזי הוזי הוא לא נקי. דפקו אותי מסתר נוסף. הרב סמל הפלוגתי, 3 לירות הכניס אותי, וביום זה שפשף אותי הרב סמל הפלוגתי.
פלוגתי, גלגול משמאל, גלגול מימין, והכל זה בגלל עוזי. בואו נשמע אתכם. עוזי הוא לא נקי, דפקו אותי, דפקו מסדר נוסף, נוסף הרב סמל, סמל הפלוגתי, הכניס אותי. אז ככה אמרתי לו, אמרתי לו לרב סמל, לרב סמל, תעשה טובה, תעשה טובה, תרד מעליי, תרד מעליי 30 ימים בשביל תחצפו, בגלל עוזי תומר אני דפו, תיתן את זה, תיקח את ההוא, נגן לי קצת, הם ילדנו. זה תומר מזמר. ואנחנו גם אוהבים מאוד את ארץ ישראל, להסתובב בה, לפגוש אנשים. הבעיה היא שבכל מקום מדברים בשפה אחרת. הסתובבת פעם במאה שערים, רב דורי? כן, בטח. אתמול, אתמול במנחה מייריב פגשתי את זלמן, השפיץ של הכולל. אה, זלמן, בעל קישרין. זה שידך מבי על הרעיון. באמת? מי המדל? הגית משפוחה? שפתיים ישק, ענבי הגייפן בענבי הגייפן. ישקויך, רב רוביק, ישקויך. במעבר חד. ירדנו לתל אביב לשמוע את הנוער מדבר עברית מאוד עכשווית. מה קורה? מה נהיה, רוביק? מה נשמע בזה? תכלס סבבה כאילו? מה נסגר איתך? אתה חופר ליגה ליגה. שיו, דורי, ראיתי משהו בפייס שחבל. עשית לייק כאילו בקטנה וזה? כאילו דה. קפצנו ברוב יושנו לדרום לבסיס צהל. ומה ששמענו שם? יא פזמניק! זה מהסקש! הגיעו הצ'ונגים. פעורים אחד אחד, ערפל בקיטבג. עוברים לנועל מטטה. ושישכחו מסרפשים. חיובי בזנת. כפוף לבלטמים. אז נכנסנו לאינטרנט, נהיה לנו ורוד בעיניים. הפקצות. יי, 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 נטו, שמושי, מי לא סיו מוצ'ו טיים? סורי, יש בת מצווש, סוף. קניתי קוסטיום, שאין? OMG, מהממת. מואה, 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 אוהב תותח שלי, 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 מושילמת. אז ברחנו לאצבע הגליל, ושם שמענו קולות מן העבר. אברהם, אנחנו רבים, תביע גבינה, נשב סביב לשולחן, נשבור אבוננו. אין גבינה, זה הבא, שבעים זבובים ניבזים, אכלו הגבינה. אז תביע חלב, אברהם, נשב סביב לשולחן, נשתה לרבייה. אין חלב, אברהם. שבעים זבובים ניבזים, שתו החלב, אכלו הגבינה. ברוב יאושנו, ירדנו מהדרומה,
למקום שבו מדברים עברית מיוחדת במינה עד היום הזה. הרבה יותר קרוב, ערב במסחה. שיר ביחד? אך, הסתכל על הירח. ינגל כבר מוביל את הפרות מן המירח, וחלב רץ לו, רץ ונובח. שמע, עוד מעט נשתגע. וכך נראה הרחוב במסחר. יא חביבי ביבי, כן ככה זה, עוד מעט נשתגע. בוא נשב קצת על הגורן. גולדמן את ביתו סגר, ויש דברים בגורן. אכן האבא כבר עושה צורך. את לא תצילי עם בורך. יא חביבי ביבי, אכן הבת לא תצא כבר עם בורך. תמשיך, יש פה הרבה בתים יותר ממסחה. אם לקורקין אין פיננסים, למה זה יביא להניה כל יום שק מרנסים? אולי לגבר יש איזה שנסים, כך לפתח רומנסים. וכך נראה הרחוב במסחה. יא חביבי ביבי, ונבלך לפתח רומנסים. יש למות לפרט קינקוח, כמו שהוא רזה אצלו ידיים חזקות. אתמול הרים את הפרט של נוח, כמו היה זה אפרוח. בי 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 ביד אחת, כמו היה זה בדיוק. אך, הסתכל על הירח. ברבו. מרוב עצים לא רואים את היער, או אולי מרוב יער לא רואים את העצים, כלומר מרוב יער לא רואים את הדובים, ולא, אולי לא היו הדובים מעולם, לא דובים, לא זבובים, לא דגים ולא ים. לא דובים ולא יער. הגענו. אז מי הלך למי? מוחמד להר או ההר למוחמד? הגיע הזמן להחליט, נכון? האם שכרו יצא בהפסדו או הפסדו בשכרו? מתי זה, מתי זה, מה? נאמר או מה נדבר, השיבוש הוא אם ההמצאה בלי שיבוש השפה הייתה פשוט מתה. שמעתם איך איתי הסתדר? הוא עובד בנכסי צון דה לניידה. יש לי בעיה עם חגי. עבר בינינו חתול בשק. חמותי חולה מאוד, הרופאים גמרו עליה את ההלל. קיבלת סוס במתנה, אל תבדוק לו את הציציות.
החתול, הגמל אכל את הקש האחרון, אל תיתן לו לשמור על השמנת. אי אפשר לאחוז את המקל והגזר בשני קצותיו. ולפני כמה שנים היה לנו מפכ"ל, משה קרדי, והיה אנס לאומי שברח מפחד המשטרה, בני סלע, ויום אחד תפסו אותו, ואז עמד קרדי מול האומה ואמר, פרצה מליבנו רווחת הנחה. עכשיו, הפטנט הזה של להחליף עברות במילים, הוא לא תמיד עושים אותו לא בכוונה, הוא גם מין משחק כזה, ויום אחד עמד, לפני 50 שנה בדיוק, ב-1964, עמד על הבמה אחד מענקי השפה והבידור וההומור בישראל, שייקי אופיר, ובמשך 5 דקות סיפר לנו על העין שהיא חצי צוחה, חצי בוחקת, ועל השבורית הזכוכה, ועל הזהג הנעיר, ועל החקולטה לפקלאות, ואיך הוא הולך לעבוד עם חצי גום ערוף. והבקבוק ויסקי, טוב, זה כבר בלי, זה כבר הערה לא לשונית מה שנקרא. ויום אחד פגשתי את המלחין המצוין דובי זלצר, ושאלתי אותו, תגיד, איך קרה שאתה ויוחנן זרעי הפכתם לזוג כזה, שכולם מדברים עליכם יחד? הוא אומר לי, שמע, כל אחד עשה את המוזיקה שלו, בכלל לא היינו קשורים אחד לשני. עד ששייקה אופיר עמד על הבמה ואמר, זובי דלצר ויוזנן חראי. ומאז אנחנו זוג לנצח. זה לא נגמר. רובי ריבלין, הנשיא שלנו, המשגע, המתוק, שמדבר בלי פסיקים. אז שמעתי אותו פעם ברעיון רדיו, אומר, אני לא רואה אור בקצה המערה. מירי רגב עושה בית ספר למשה גפני החרדי, אתה או תעשה אצלי שמיכות שכיבה. ליעד מהסתדרות הפיליפינים, הייתה פעם הסתדרות כזאת, אומרת לחברה שלה, ליאורה, היא עושה את הקואליציות, אני ואת נלך יחד עד הטיפה המרה. אז יש לה ממשיכה, יוליה עם הטלטלים, אני לא יודעת לאן נושבות פניי. איזה יופי. קהלני, כינסנו את כל המתגייסים תחת קורת השמיים. וכדורגל, בלי כדורגל אי אפשר, ניר לוין, הפרשן כדורגלן לשעבר, השער הזה הוא היהלום שבקצפת. אבל הגדולה מכולם היא מרגלית ורד, אלוי גרצ'ן. אז לא יודע אם צריך, אם זה סוד גדול, אבל אני גדלתי במשפחה יקית, עד גיל 4, וזה לא, אני לא אומר את זה רק לצוחי ההגזמה, לא שמעתי עברית בבית, כדי לשמוע עברית הייתי צריך לצאת החוצה, ללכת 100 מטר, להגיע למקולת, ושם שמעתי יידיש. אבל אתם יודעים שליקים יש שפה משלהם, בשבילם עברית זה שפה אזיאטית, זה בכלל און מוקליש, וזכר ונקבה זה רק המלצה. והייתה אחת מרגלית ורד, גרצ'ן מגבעת ברנר, שעבדה בגן ירק, ועליה יש סיפורים בלי סוף. ויום אחד היא באה בבוקר ואומרת, אוי חברים, כל הלילה לא ישנתי, הייתי בין הטיפש והסדין. היא באה לסדרן עבודה, זדרן עבודה. אפרופו יוזף טל, שאנחנו ברחוב שלו, אז לפני כמה ימים במקרה לגמרי הופעתי בקיבוץ גלעד, ואז אמרו לי, דיברנו קצת על שפה של יקים, ואז אמרו לי, אתה יודע מה זה זין א' בגלעד? זנטה אמרה. זנטה זו כמובן סנטה יוסף טל, שעל פי האישה כדבר, זה היקים. אז על פרופו השיבוש הזה, באה גרצ'ן לסדרן עבודה ואומרת לו, תן לי בבקשה מחר לעבודה בחור סריס, הוא מסתכל עליה בעין עקומה, ואז היא אומרת, היא הבינה שעשתה טעות היום ונוראה. אז היא אומרת לו, לא, אני התכוונתי סריס עם זיין. נו, בבוקר היא באה, אתם לא יודעים מה קרה לי, אני קמה בבוקר, גבר אחד על המיטה, גבר אחד מתחת למיטה. היא התכוונה, כמובן, לגרביים שלה.
הרשו לי להזמין למחיאות הכפיים שלכם אותי. ערב טוב, ערב טוב, אני קוסם, שמי איז'ו, אני באתי מרומניה, ברומניה הייתה רעידת אדמה, אז אמרתי לאשתי, בואי, בואי, תרדי כבר עם המעלית, אמרתי, אז היא אומרת לי, לא, תרד אתה עם המעלית, אני ארד עם הבית. ירדה עם הבית, אבל אני עליתי לארץ, עליתי לארץ, ובאונייה, כשהגענו לפה, אני שומע את המלאכים העבריים מדברים אחד אל השני, תתתתתתה! אני לא רוצה את התתה, אני לא רוצה את התתה, תתתי את התתה, אני לא רוצה את התתה. אתה לא רוצה את התתה? אתה תראיתי לי מה זה את התתה. אני לא מסר מה זה את התתה. פתה, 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 פתה. בקיצור, מאוד נהניתי. שפה דינמית, שפה אפריקאית, שפה מלאת חן. עכשיו שירדנו בנמל, לקחו אותנו לטייל. לקחו אותנו לטיול, אמרו לנו, פה אין זיוון, פה אין חרוד. פה אין עבודה, פה אין חשמל, פה אין גדי, פה אין בוקק, פה אין כלום. הלכתי, למדתי בישיבה מזרחית. זה מאוד נוח. למדתי בישיבה מזרחית, המורה שלי היה הרבי מיותו. היה לי עוד מורה, הרב בריח. מאוד נחמד. וככה באיזושהי תקופה, פתאום הבנתי שאני רוצה לחזור להיות במקצוע העתיק שלי, כמו שכתוב בתנך. הלכתי להיות במקצוע העתיק שלי, אני קוסם, קוסם, מעוד מהבית. כמו שאומרים ברומנית, אג'יליטת אמינו נורמלה, פאצ'ה וירג'ירס, כמה תוריה. זאת אומרת, מה אני אמרתי? מה זה אומר? שאין פה זריזות של ידיים, או אחיזה של עיניים, זה הכל טריקים. אני אראה לכם טריק מאוד פשוט. שים לב. פרארטה, פדארטה. ריה פפטה, פדארטה. פאפ. טרארטה, טרארטה, טרארטה. קצת חלודה. אינה נדה, אי, תילה ללה, אי, אי, אופ, יש לנו רומנית והונגרית ושפות רבות מאוד, אבל יש לנו שפה אחת שהתחבאה עם השנים, היידיש. איזה מלחמה עשו ביידיש. האנשים, החלוצים הצעירים שהגיעו הנה, הגיעו עם יידיש בנשמה, יידיש בראש, יידיש מבית אמא, אבל אסור לדבר יידיש, כי אנחנו כולנו מדברים עברית, אבל היידיש היא שפה בת 1,000 שנה, והעברית החדשה קטנה עליה. היא מצאה כל מיני דרכים ממזריות להיכנס לשפה העברית,
והיא נמצאת בכל מקום, גם כשאנחנו לא מרגישים, ואנחנו גם שומעים אותה שוב ושוב, בכל מיני מילים שהתגלגלו ממנה, ובעיקר במה שנקרא תכונות אנוש. מפני שביידיש יש משהו שמשלב סוג של חמלה ורשעות. למשל, הקוטר. מה זה קוטר ביידיש? קוטר זה חתול זכר. ביידיש אומרים ארטרנטון ויינט. מישהו יודע, יידיש צוחק. הוא דופק, הוא בוכה. עוד יש לו טענות. אז פעם אמרו לכם שהבוק, האידיוט הזה, זה עץ בוק. לא, בוק זה פשוט טייש. והשוויצר הזה, למה קוראים לו שוויצר? השוויצר זה אחד שמזיע. הוא דואג שכולם יראו את זה. והמחר, אז יש לנו עכשיו משפט מאוד מתוקשר, שכולו סביב מחרים שניהלו לנו את המדינה, ויש לי הרגשה שהם ממשיכים לנהל אותה, והחפרים בכל מקום, והחפלפים והפרטאצ'ניקים, מה היינו עושים מלדם, איזה מדינה הייתה לנו בלי היידיש. והפדלאה שנשרכת מאחור, פדלאה ביידיש, פייגר, פשוט נבלה. וכמובן, בלעדיהם אי אפשר, השמוק והפוץ. שעלו מתחת לחגורה והפכו שם נרדף לנבל. והשילוש הקדוש, הצילייגר, הציקרוכנר והציפלויגנר. השלישייה הזאת הולכת פה מולך, כדאי שתזוז, מישהו כבר ייפול עליך. עכשיו אומרים שהיידיש זה ממלושן, נכון? זאת אומרת, שפה של נשים, את כנראה מאוד אוהבת נשים. שימו לב ל... זוכרים את ליברמן לפני כמה שנים על ראשות המפלגות? שלי זה אבא וציפי, הווייברס, כן? אז זה לא מתחיל בזה, זה מתחיל בזה, זה לא נגמר בזה. היידן, הקלפטה, הבלבוסט, היינטה והיחנה, והקאצ'קה. אגב, יינטה התגלגל מהשם ג'נטילה, אבל ג'נטילה נשמע לנו אישה אצילה, היינטה פחות. מה הם מתעסקים כל היום? בפצ'ה מצ'ה, בשמונצס ובפיצ'יפקס. יש גם לדינו. הלדינו קצת הייתה בצל של היידיש, אבל עשרות אלפי דוברי לדינו קיימים עד היום, והיא שפה נפלאה. וגם היא השאירה כמה דברים לסלנג הישראלי, אבל מה לעשות שהמילה הנפוצה ביותר מלדינו שנשארה לנו היא פוסטמה. פוסטמה, פירושה בלדינו, או פוסטמה, פצע מעלה מוגלה. למי שהיו לו... והחייל הזה שכולם צוחקים עליו, הצילייגר, חייל דמיקולו. דמיקולו, מן התחת שלי. והבחורה הזאת שלא יודעת להתלבש ולא יודעת להתנהג, היא הצ'פצ'ולה. אגב, שם מילה נהדרת, ולצ'פצ'ולה יש חברה... ביידיש, הצצקה, וחברה מרוקאית, אפריכה. ועכשיו תארו לכם שהצ'פצ'ולה, הצצקה ואפריכה פוגשות לדייט משולש את הצילייגר, הציקרוכנר והציפלויגנר. וקם לנו דור לתפארת. והגדול מכולם, שנת תרפפו. אז תמיד סיפרו לכם שמדובר בשנת תף רש פי וו. שזה לא היה כל כך מזמן, אגב. לא מיני ולא מצטי. שנת תרפפו, מן הביטוי בלדינו, דיל טיימפו דה מיטרה פפו. זה מהזמן של הסבא השלישי שלי. טרה שלישי, פפו סבא, טרה פפו. אז רוביק, יש לי שיר משנת טרה פפו. לא, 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 רק הסבא שלי זה גם מהתקופה. שעוד היו גנבים בארץ. כל היום אני יושב ועלייך רק חושב מה יהיה, יהיה איתך. לא מוצא מקום לראש, לא יודע מה ללבוש. מה יהיה,
יושב שומם, מתפלא ומתפלל, מה יהיה, איך נחיה עם ג'ורג'. מה את מוצאת לו כשאת יוצאת לו? מה את נותנת לו את החיים? מה את קורצת לו? מה את מוצאת אצלו? מה את חושבת פה? זה שושנים, פניו חטטים ועיניו זרעונים, ציפורניו גרסנים וליבו אבנים. גנבים, גנבים, גנבו לי את הלילה, שודדים, עלובים, שודדים, שדדו לי את היום, גנבים, גנבים, עלובים, שודדים. שדדו לי את היום, שדדו דולי, לילה, גנבים. אני חושב שזה ממש לא יהיה מעבר חד מהשיר הזה לדבר על ראשי הממשלה שלנו. בעבר, אולי בהווה, בלי להעליב אף אחד, שאף אחד לא הרגיש מקופח. חד גדיה של מנהיגי ישראל. מנהיג עולה, חצץ אוכל, שלטון זולל, ופוף נופל. מה נשאר ממנו? משפט אחד או שניים, ולאו דווקא אור לגויים ולאוזניים. והולך מבחירות לבחירות וצופה נחמות, ישועות ובשורות. בא בן גוריון, אבי המדינה, אחד ויחיד, רב תושייה ורב און, אמר שמום, מה ילך למדבר אחרי הצון? בא לוי אשכול וישאלוהו, מה אתה שותה? ויענה, חצי קפה, חצי תה. בא גולדה, אישון רע, נמר בנמרים, ותאמר, הם לא נחמדים, הפנטרים. בא בגין, ואת המערך, כעצם גרומה זלל. הביא שלום, הביא מלחמה. אמר, איני יכול עוד, ונפל. והעם הולך מבחירות לבחירות וצופה נחמות, ישועות ובשורות. בא יצחק שמיר זקוף ונוקשה כמקל, פסק הים אותו ים, וינוח ביום ובליל. בא יצחק רבין, האשת ליבו שרפה, ונדלק הנר, ושתי מילים נותרו אחריו, שלום חבר. בא פרס אשר במי הביצה לנצח שוכן, ויצעק, אני לוזר, ויענו לו, כן. בא ביבי נתניהו פעם ראשונה, שור נגח, הכריז, הם מפחדים, ומן הזירה הושלך. והעם הולך מבחירות לבחירות וצופה נחמות, ישועות ובשורות. בא אהוד ברק, את ביבי שחט, ראיתי לו את הלבן בעיניים, אמר וניבט. בא אריאל שרון כמלאך נחמה, קרא קדימה, ושקע בתרדמה.
באולמרט ופניו פני גדי תם. אני לא פופולרי, אמר ונדם. בא נתניהו מן המדבר, פעם שנייה נפעם ונרגש, ויקרא בגרון, אני ביבי חדש. והעם הולך מבחירות לבחירות וצופה נחמות, ישועות וצורות. הצעקה האחרונה בעולם האינטרנט, הוואטסאפ, או בעברית, מנשמה. למה לא? אז בוא נשמע איך זה נשמע. מה, אחי? זה דורי. תקשיב, גבר. הלכתי אתמול סרט חפיף עם דנה. דנה? דנה דנה? דנה. שווה הסרט? וואלה. למות. ואחורי זה? סתם. מה סתם? קטעים. לבירה וזה. ככה? פיצה וזה. שווה? למה מה? למות. קטעים. ואחורי זה? בא אצלי הבית. דנה, דנה? דנה. לאש, אחי. פצצות. שיו. קטעים. וואלה. וואלה. ואחורי זה? סרטים. לא. תלך, תבוא, וזה. הלכה, וזה. יפה לך. ביוש. גבר אתה, אחי. סרטים, אחי. ומה איתך, אחי? סתם קטעים, סרטים. אחד האתרים האהובים עליי ברשת העברית הוא אתר אבטיח. באתר הזה אנחנו הגולשים כותבים על שירים שמשבשים מדעת או שלא מדעת או בטעות, מתי משיבשו אותם לאחרונה וכדומה. והאתר הזה נקרא על שם שיר מאוד יפה ועתיק, אבטיח, אני יודע זאת פתאום. שלמה ארצי. יש לו עוד שיר אגב. חצי עולם שונא חציל. שירי חגים ומועדים, מועדים מאוד לשיבוש. ראש השנה למשל. שנה הלכה, שנה באה, אני כפרה אימא. חנוכה, כולם עושים את זה. קט קטן, קט קטן, 8 ימים שם, ברור. ראש השנה לאילנות, דובי שבט הגיע. אגב, בחיפה לא קוראים לו דובי שבט, אלא דובי שוורץ. דובי שוורץ הגיע. לפני איזה זמן מתקשר אליי מישהו, מדבר דובי שוורץ מחיפה. אמרתי, וואלה, בן אדם קיים. הוא אומר, אבל זה לא עליי. מסתבר שיש לו אחות. לילה יורד לאט, ורוח שושנה שוורץ. בלג בעומר קרה דבר היום ונורא. בר כוכבה נפל בשביל. שיר יהודי ותיק, אני זקוק לעזרתך, דורי, הפך להיות המנון המועצה לפירות וירקות. אליהו ענבים, אליהו תפוזים, אליהו מפרסה.
מסקים במהרה יבוא אלינו עם חצי קילו של זיפים. ויש גם שיבושי שירים מיתולוגיים. אין אלוהים למשבשים. קודם זרקו רימון, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחום. מה קרה? בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלוש. שם הרי גולן, משה דיין וגבא. טוב, משה דיין אהב לגעת בכל מיני גבעות, מכל מיני סוגים. מסתבר לפי אתר אבטיח שהשיר שאנחנו מאוד אוהבים לשבש זה ההמנון הלאומי, התקווה. זה אגב תופעה בהרבה אומות. ההמנון הלאומי כל הכבוד, אבל משבשים, והיחד ישי גולן לפני כמה שנים בגמר הגביע הוא שר כל עוד בלב אף פנימה עין לציון הומיה. נחמד. אנחנו שרים משום מה כל עוד בלבה. מאז שאני ילד אני זוכר את זה. אין מילה כזאת שיהיה ברור. כל עוד בלבה ופנימה נפש יהודי הומיה. כל עוד בטבע פנימה נפש יהודי הומיה. לבטטות ובטלוויזיה קדימה עין לציון צופיה. כל עוד בלבה ו... זה אומרים הקרדיולוגים וזה מאוד מומלץ להקשיב להם. כל עוד בלב הפעימה, נפש יהודי הומיה. וזה החבר'ה, איך אומרים, הבריונים, החוליגנים. כל עוד בלב הפנימה, נפש יהודי הומיה. ומצאתי באבטיח משפט שאני לא מבין על מה מדובר שם בכלל, אבל אי אפשר בלעדיו. אולי אתם מכירים אותו. ציון חלפולפין בארצנו. ארץ ציון וירושלים. יש לי גם כן חלפולפין כזה, יש לי כל מיני כאלה שיבושים שאני אשמח לשתף אתכם. למשל, באחזות הנחל בקהיר השכם בבוקר אחמד קם לדיר והוא תופס כבשה הכי יפה שצמתה מוטלת על כתפה והכבשה אומרת זה מותר אנחנו שנינו מאותו הכפר בוא נתחתן ואז נברח מכאן ונצטרף לעדר בחילואה אריק איינשטיין היה שר למה לי לקחת ערב? יש לי חשבון בנק מספיק גדול. היה פעם שיר כזה נדלן כל הארץ משתגעת וגם הקבלן חופים הם ליף, עמים געגועים לליפה. לכובע שלי שלוש ארבע, לכובע שלי שלוש ארבע, לכובע שלי שלוש ארבע. איתי, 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 איתי. ואתם בטח מכירים. אני זוכר, אני זוכר. אני זוכר את בית האריזה, בית האריזה, בית הלוחם, בית החייל. אני לא טוב, אני לא זוכר. כושי כלב קט, קט. עוד אדם שנזכיר אותו היום, מגיבורי השפה שלי, של כולנו,
ואני זוכר אותו לפני למעלה מ-30 שנה, כשבאתי לשם לתיאטרון הסמטה, לראות אותו בראשית דרכו. היו 30 איש בראשית ההופעה, בסופה נשארנו 4 או 5, והוא הסתובב בתנועה של חספנית מבוישת, ושר ושר ושר, ישר לתוך הלב שלי. לקחו 30 שנה, והיום הוא בלב של כולנו, מאיר אריאל. מאיר הוא לא רק מבצע חם ושובה לבבות, ולא רק מוזיקאי מופלא, אלא גם אמן שפה, ובעיניי, אמן השפה מספר אחת של הזמר העברי. והוא השאיר אחריו שורות שאי אפשר לחכות אותן. אני ורש ומרושרש, מביט בנשל הנחש. רץ בחזרה סביסערה, להספיק את טרמינל. משחקי הצירופים. עולה נגמש על קו רקיע, ומתנמנמת הדובה על בטן מלאה קליה, או ארץ ארץ חבובה. ושרשראות המילים האלה, שלוחת ירח, פרופת ברך, זרוקת דרך. עכשיו כבר יותר קל הלחץ על העין, השטופה, השלופה, הכלופה, הצלופה, הדלופה, הפרופה, התרופה, הסופה, הצרופה, הגלופה. הנה ככן עצמי אומר לי, הייתה לנו תרופה. והמילים הפשוטות, שהרי הפשטות היא סוד יופיה של העברית, שהפכו אצלי לפחות למנטרה ברגעים מאוד מאוד אינטימיים. שיר כאב עובר ושב. איזה מזל אני שר עכשיו. כאב עוד פעם חוזר, אז אני שר עכשיו. אולי זה עוזר. ויש שיר שהוא נתן לך, דורי. ערב שלם אפשר לעשות רק משיריו של מאיר כמובן, אבל אנחנו נקדיש רק שיר אחד לאיש היקר, המיוחד והנדיר הזה. שיר שהוא נתן לי לאחד האלבומים שלי. מאיר ואני היינו מיודדים מאוד, והוא מאוד חסר. סוף שבוע בכפר, את היית מאושרת, בשמלה פרחונית ופרפר, היית מתבדרת, ובאך וגאור את הוויסקי הבשיל, ושתמות השתגעו כשהעסק התחיל. אז בינינו בגלוי על ההר, את היית מאושרת, פרחי בר בשיער ושיחר, הפרדסי מגותרת, וזמזם זמזמו דבש טהור באור, ומאייך אמור על שפתיים. ובלב הכפר יש נשף ומסיבת אירוסים, חולות על קר הדשא, או צחוק ואילוסים, או רק אנחנו איננו, וכולם שואלים מה קרה לנו שנינו. עוד שבוע עבר, איפה את מסתתרת? שמות כתף על הבר, משתכר ומזכרת, בשדות רחוקים לא נותנים לי לישון, רק לוגם ולוגם. בום, כל הלילה. ובלב הכפר יש נשם, נשם, במסיבת אירוסים,
שואלים מה קרה לנו שנינו, מתגלגלים ביחד. בואו נשיר את סיום השיר, הולך ככה: סוף שבוע בכפר שלוש, סוף שבוע בכפר, רגע נארגן את היותר טוב, סוף שבוע בכפר, סוף שבוע בכפר, סוף שבוע בכפר. תודה רבה. לפני כמה שנים הוציאה מאיה ארד, סופרת שאני מחבב מאוד, את ספרה הראשון, מקום אחר, בעיר זרה, שיר שכתוב על פי מתכונת הפואמה הקלאסית. אז כתבתי לה פואמה משלי, ויש בו כמה בתים על העברית, העברית שלי. או העברית, או העברית, משם פרקטית העברית, פשוטה קופקטית העברית, או העברית. או העברית, שדודה כואבת, באפרים תפסה נכזבת, את נאוריה שעבדו, זרים ונבערים חמדו, בין אס-אמס ודיווידי, תביא שתי שקל אח שלי, לבין מילים של בית מרקחת, ליבת עברית, היכן מונחת? האנורקסית היא עד עצם, או שמה אחוזת בולמיה, מפחד שוט האקדמיה. עבד דרכה, עבדה דרכה, עבד הקסם, ומחפשת היא מזור, אל נוף מולדתה לחזור. כן, עם העברית, או העברית, אישה פרקטית העברית, פשוטה קומפקטית העברית, או העברית, העברית, העברית. אלה חוצות, אלה חצר, שיחת חולין, ויכוח ער, גבעה בעמק, כפר אוכרח, שדמות גליל, דפי תנך. דיאטות היא עשתה תריסר, אבל בנות כפלי קרסה, נשכח הכלל היסודי, עבד הנשק הסודי. ישנן שפות יפות יותר, היא לא קדושה, גם לא מפלצת, קצת חסודה, אולי נמלצת, אבל על כל אלה יחפר ויענה על פגם וחסר. ציון בהתעמלות לעשר. או העברית, או העברית, כבישה ופרקטית העברית, פשוטה קופקטית העברית, או העברית, או העברית, או העברית, או העברית. גמישה היא העברית. ופרקטית, נאה, פשוטה, וגם קומפקטית. חן משפטיה הקצרים, זר שורשיה הפורים. מילים ממעט בה, אך ההד, בכל פינה, רוטט, רועד, בכל פיסת שירה ספוגה, בהוד קדומים ובערגה. זה סוד הגמש והפשט, ומי אשר אותו יחשוף, ירווה ממנה עד אין סוף. העברית, פשוטה קופקטית העברית, או העברית. אז זהו זה, קהל יקר, הערב תם, הזמן עבר. תודה לכם קהל אוהב, חיממתם לנו את הלב. זמר, רובי קרוזנטל, נורי בן זאב, לילה טוב.